בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, יום שני, 16 בספטמבר, השעה עכשיו 9 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים הבוקר בגובה האזור החצי 60, אולי 70, בהתקפות, לפחות באזור שאני נמצא בו, בחופים מוגנים. אולי בחופים פתוחים יש יותר עוצמה והים יותר סוער, אבל כאן בחוף המוגן זה הגובה החצי 60. גלים מזווית קצת צפונית, בזמן של 7-8 שניות. סך הכל לא איזה ים מושלם, איזה ים מטורף, אבל בהחלט יש אחלה גלים ואפשר לגלוש. טמפרטורת המים מתחילה לרדת לכיוון ה-30 מעלות, זה עדיין חם. הגובה הזה של הגלים צפוי להמשיך לאורך כל שעות היום עם רוחות מערביות, צפון מערביות בינוניות שינשבו בשעות הצהריים והערב, ואולי כבר בבוקר המאוחר. מחר, יום שלישי, הים במגמת ירידה קלה, הגלים באזור החצי בשעות הבוקר בזמן של 8 שניות, ובשעות הצהריים והערב הגלים ממשיכים עם קצת רוחות שיבלגנו. יום רביעי בבוקר תנאים יותר נקיים, אבל הים כבר יורד לאזור ה-30 בזמן של 7 שניות, ובחמישי גלים נמוכים של 20 סנטימטרים. זה מה שצפוי לנו בימים הקרובים, אתם מוזמנים להמשיך לצפות בסרטון, הוא רק התחיל ויש פה עוד הרבה קטעים מעניינים בהמשך. לא לשכוח גם להירשם כמנויים לערוץ, זה בחינם, מי שעדיין לא רשום, כדי שתוכלו להיחשף ליותר תכנים מהערוץ. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.